חבר'ה, Rise, Son of Rome. אנחנו מתחילים בסיקורי אקסבוקס שלנו, אקסבוקס 1. ואמרתי, אני אתחיל דווקא במשחק שכשראיתי בתערוכת E3, לא האחרונה, זאת שלפניה, זאת שהציגו בה את הפלייסטיישן 4 ואת האקסבוקס 1, זה היה המשחק שכאילו אמרתי, וואו, אני חייב לשחק במשחק הזה, זה נראה מדהים, זה נראה הדבר הכי נקסט ג'ן שראיתי בחיים שלי. אז אמרתי, נתחיל עם זה. עכשיו, אני יודע שמאז הספיקו לשחק בו די הרבה אנשים, והביקורות עליו הם לא, איי, אבל אני לא מקשיב לביקורות, וגם אתם לא צריכים להקשיב לביקורות, אפילו אם זה ביקורות שלנו, אתם צריכים להחליט בעצמכם. ואמרתי, נראה, נשחק קצת, נראה, יכול להיות שהוא כן מענה, יכול להיות שאתם יודעים, הרבה פעמים אנשים מצפים להמון ממשחק, ואז כשהוא מגיע הם נורא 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 מתאכזבים, Watch Dogs, ואמרתי, ניתן לו את, את הכבוד הראוי לו. אז בואו נתחיל. Centurion Severus, to me! Display this in the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours. את ההתחלה? ככה זה מתחיל? זה אני? זה לא היה סרט? למה אני לא... הופה, אוקיי. Press A to deflect the attacks. בום! אוקיי. הוא לא נותן לי לזוז בינתיים. Press Y to push enemies. דחוף אותך. בוא, זה לא היה סרט, זה לא היה קאצין, שככה יהיה לי טוב. אוקיי. אוקיי, select the health region perk now by pressing למטה. אוקיי, אין לי כוח לקרוא את כל זה. זה החזיר לי חיים, אני מתאר עצמי. Press R2 to execute low health enemies. Y. X, יענו צהוב זה Y, כחול זה X. Notice you have regenerated health after execution. Yay, first blood, קיבלנו. Achievement, זה לא טרופי, זה achievement. חבר'ה, הגיעה התקופה שבה התחלנו לקבל achievement. Hello! דחוף אותך, ייתן לך מכה. לא, חבר'ה, אתם מוכנים לא להפריע לי? עוד מכה, עוד מכה, עוד אחת, ועכשיו... ו... אהפתי אותו למטה! רגע! וקיבלתי עוד achievement. ככה יהיה לי טוב, הרבה achievements. X! וופה! סליחה, זה ממש מגניב. אוקיי, עצור אותו. תן לו ביתה. תן לו בבומס, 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 ו-execute... לא, כבר... כן, כן. בומש. זהו, הרגתי אותו? הרגתי אותו. שלום. אתה רוצה למות גם כן בצורה מגניבה לגמרי? אופ. זה היה קצת בג מוזר. הופ. ביי ביי. וגם אתה. וואי. בוז. היי, היה אמור לעוף לו הראש. סליחה. אם אני מסתכל על זה כמו שזה, היה אמור לעוף לו הראש, נראה לי שצנזרו את זה קצת. וואו, בונה, גרפית? What the hell? תראו איזה יופי. לפני כמה שנים קאצינס לא נראו ככה. יאללה. שלום, רוצים להילחם נגדי? קח ביתה. לא נתתי לך ביתה. אוי, שיט, לחצתי על דבר לא נכון. כנראה שזה לא משנה שלחצתי על הכפתור לא נכון. מוזר. שלום. אינג. ביתה, סוויש, סוויש, כזה, כזה, ביי ביי! נו, תן. קיש! זה היה אכזרי. אוקיי. עכשיו זה די כיף, חבר'ה. אופ, אהבתי את הסולם. רגע. אותך. צהוב, כחול, וכחול. מה? טוב, זה קצת חוזר. או, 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 רגע, רגע. קיבלתי achievement? לא, לא, לא. חבר'ה, אני חייב להגיד שזה לא משנה אם אני לוחץ נכון או לא. מה קרה, הם מתו? המשחק החליט בשביל שהם ימותו. לך מפה סולם!
זה ממש לא משנה אם אני לוחץ על הכפתור או לא נכון, הוא עדיין עושה... הוא עושה את האקסקיושן. אוקיי. יאללה, בוא נרוץ לתוכה. שיט. לא אתה לא. לא אתה לא גם כן. אוקיי, עכשיו זה הפך להיות קצת כמו באטמן. חבר'ה, אני כל הזמן טועה בזה, אבל... יכול להיות שמקבל ניקוד יותר נמוך אם אני טועה? ככה. איז' הורדתי לו את היד. איז' תקעתי לו בזה. באמת הורדתי לו את היד. אז כן אפשר להוריד פה לאנשים איברים. אוקיי, press and hold LB or use your... what? טוב, press and hold LB, זה כל מה שהספקתי לקרוא. ומה אני עושה עם זה? זה היה קצת מוזר. וואו, בוא נה, הוא נראה יפהפה. המשחק נראה יפהפה, אבל די ידענו שהוא יראה יפהפה. הברברים רצים אלינו, הולו. רגע, אולי יש סאבטייטלס? אני לא אוהב לעצור באמצע, אבל רגע, סטינגס זה זה. אודיו, הנה, סאבטייטלס און, ואפשר לחזור חזרה ל... משחק? מה? זה? אוקיי. סקורפיוס, ארצ'רס, וקטבולט נסט. אופה. Organize defensive formations. אוקיי. לא יודע מה אני אמור לעשות. Form a line. Order your men to fill the gap and protect the right flank. You will need to protect the left side with the Scorpio. מישהו יש מושג מה הוא אומר? סקורפיו. רגע. Press and hold RT to zoom in and release the fire. אוקיי. אוקיי. אוקיי, הנה, RT. RT? פוז'. טוב, אין לי מושג מה קורה. פה אני אמור לעשות להם, פה? אוקיי, טוב, רגע. פוז'. אני לא כל כך יודע מה אני אעשה. פוז'. הנה, fire volley. אני רוצה שיראו לשם, לא? עוד פח, או שלכאן? נראה אותך מוברים את זה. הנה. fire volley! וואי! שקש. אוקיי. נחמד. איז' אופה, לא תצליח. בואי נע... טוב. תשרפו. הופ! פייר וולי! אוקיי, מספיק. רגע, זה מסמן לי שם משהו. הופ! בוז'! יאה! אנשים נכנסים פה. מה אני עושה? פייר וולי! רגע! ויש לי גם שם, אני אמור לראות כאן. איז'! ועוד אחד. איז'! יאה! איך לא הייתי רוצה לחטוף כזה חץ? Order catapults to fire on their position. שם. פייר קטפולט. פוז, הנה הקטפולטות. אני מתאר לעצמי שהרגתי הרבה מהחיילים שלי גם. קחו גם כאלה עוד. נפלה עליי קטפולטה. נפלתי. אני צריך קפה. סליחה, שכח. אוקיי, you have enough valor to buy your first upgrade. Press שכמפיס to open the upgrade menu. שכמפיס. Skill upgrades. אוקיי. כמה valor יש לי? הוא אמר valor.
אני לא רואה בדיוק, על 25,733, זה? אוקיי, בוא נקנה health ב-1,000, purchase with valor. מה זה? נקנה גם את זה, purchase with valor. רגע, יש לי פה גם, איך אני עובר לבאים? הופ, הנה, gain, focus, gain, combat. מה זה? Recruit Inventory Capacity Upgrade. Recruit Burning Eagle Upgrade. אני לא יודע מה זה אומר כל הדברים האלה. Focus. כן, בטח. אוי, זה 7,000. אוקיי, קניתי. עוד 7,000. אוקיי, קניתי. אני לא יודע כמה יש לי, אבל אני קונה. אני קונה הכל. כן, זה היה, נשאר לי 2,730 ומשהו. טוב, Gain זה 10,000, זה 1,000. אז אני יכול עוד לקנות. 1,000 ואפילו, לא, זה 5,000. אוקיי, אז מספיק. אז חזרה, חזרה, חזרה. וופה. Help me. Hey. He's a Tulia Tzafir. I'm worried about the barbarians. I'm worried about him. We need to get you somewhere secure. Secure? No, we're secure from this. We need to get you to a safe place. Your chambers? פה הנה גרפיקה מטורפת. קדימה. בוא טוביה צפיר, אני אגן עליך. אתה אחד הקומיקאים הגדולים של המדינה שלנו. אבל אני ארוס לך את הקדים. זה המחיר שתצטרך לשלם. ראיתי לך מה זה על הקד הזה. רגע, עוד קאד. אני מקבל גם בונוסים על זה. לא, אותו אני לא יכול. טוביה צפיר, לא פוגעים. לאן אתה הולך? יאה. נו, למה אתה הולך אחורה? תפסיק ללכת אחורה. אוקיי, more XP. אבל תפסיק ללכת אחורה, אני רוצה שתלך קדימה. תודה רבה. אופה, אופה, יש פה חבר'ה. אלטרנט. X and Y to disrupt enemies from dodging. Okay. רגע, אוו, רגע. טוב. בוא הנה. מה אתה חושב שאתה? אוו. זה היה מהלך יפה. אוז, אוז. אוז, אוו, לא, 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 אוו, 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 רגע, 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 קיז' ואתה, אוו, שיט, שוב, לחצתי על הדבר הלא נכון והוא עדיין עשה את זה, זה קצת מוזר, אני אדחוף אותך, נו, הופ, צהוב, אוו, לא נעים. קצת מזכיר לי את את באטמן, כאילו אני אמור לעצור אותם לא, לא, אה, שיט. הופ. אני כאילו אמור פשוט לתזמן נכון את המכות הנכונות ולעצור את המכות שמתקרבות. שיט, נניח ככה, לא. בואי נע. ואז יש לי כאילו מין קומבו קטן כזה שאני מתאר עצמי שיתחיל לחזור על עצמו מאוד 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 מהר, אבל זה די נחמד, כאילו זה מעסיק אותך, זה... אוי! אופ! הורדתי את היד. אוקיי, escort who? what? escort the emperor to the vault. אה, זה היה emperor? אתה emperor טוביה? קדימה. כן, יש לו כזה זר על הראש של הקיסר. זה הקיסר, יוחנן שמנמנצ'וק השלישי. Stay back. או, הופה, חייל חדש. Kill the barbarian warlord. וואו! הופה! איזה ברברי.
אוקיי, press B, נכנס B to evade heavy attacks. Enemies about... רגע, לא הספקתי. Oh shit. מה? לא, אני מת. לא! Retry. לא שמתי לב. חשבתי אם לספר לכם, תוך כדי, על הברברים. עובדה מעניינת שראיתי באיזושהי תוכנית על ברברים, שמסתבר שהם לא היו כאלה ברברים. כשאתה אומר מישהו ברברי, אז ישר זאת התמונה שעולה. מין בן אדם מטורף כזה, בלי חולצה בדרך כלל, ברברי. כולנו משתמשים בביטוי הזה. אז אתה בערך שהברברים היו שבט אנגלי, וכשהאנגלים הגיעו לאנגליה, מי שהיום אנחנו קוראים להם אנגלים, כשהם הגיעו לאנגליה היה שם השבט הברברי הזה, אני צריך פעמיים. אוקיי, בוא הנה. תן. והאנגלים כמובן טבחו בברברים כאילו אין מחר. ואז ששאלו אותם, מה קרה עם השבט הזה שהיה פה? זה היה שבט שוחר שלום. אמרו, לא. הם ממש לא היו שוחרי שלום, הם היו אנשים מטורפים, בלי חולצות, עם מבט מטורף בעיניים. והם איימו להרוג את כולנו, אז הרגנו אותם. ככה זה עובד בספרי ההיסטוריה, גבירותיי ורבותיי. הברברים היו אנשים שוחרי שלום. נו. מוכן למות? מה זה קרב בוס עכשיו? או שיט, טוב, זה לא עובד. קדימה, קדימה. הופ, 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 הופ. יאה. אני די בטוח שבאנימציות המקוריות היה עורף לו את הראש. קדימה, בוא נלך לאכול משהו. כמה achievementים? מה זה? אני כל הזמן מקבל achievementים. Rise, son of Rome! Damocles is risen from the dead. I swear it! Damocles is a myth. Only men kill men, my emperor. Gods may guide us. We never interfere with the affairs of mortals. Oh? And what great oracle told you this, General? My father. Opa! Stay, let him as a man. I do believe we will be safe. I pray to the gods that we will be safe. We will be safe here, Emperor. As safe as we can be. Safe? Yes, safe, thank God. But you... What family? What's your name, soldier? Marius. But my name is of no import. It's-a me, Marius! Yes. Ta-dun-dun-dun-dun-dun! Ka-bum! Bum! Da-bum! Bum-ba-da-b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 a-
Emperor, and I, a soldier. My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people. But what drove us to take the paths we did? What made us the men that we are today? My story begins some 10 years past. טוב, מספיק. השתגעתי, מה זה? It's me, Marius. טוב, בינתיים, כאילו, הבנתי, אני חושב שהבנתי את הרעיון. זה הצגה מטורפת של מנוע גרפי. משהו שהמשחק הזה, אגב, לפני כמה שנים, היה בפיתוח, והוא היה אמור להיות משחק לקינקט, משחק שאתם עומדים מול הקינקט, ואתם עצמכם מניפים חרב ומחזיקים את המגן, וזה היה, לפי מה שהבנתי, די אסון, אף אחד לא אהב את המשחק הזה בצורה הזאת, וזנחו אותו לחלוטין,
ולפי מה שהבנתי, כשהאקסבוקס 1 התקרב להשקה, אז אמרו, אנחנו חייבים עוד איזשהו משחק שיראה ממש ממש טוב, שיהיה הדגמה של המנוע הגרפי שאפשר להציג עם האקסבוקס 1, משהו נקסט ג'ן, ומישהו אמר, בוא נה, המשחק ההוא עם הקינקט נראה ממש טוב, אולי פשוט לא נעשה אותו קינקט, נעשה אותו עם השלט. ולפי מה שהבנתי, זה מה שהם עשו. זה הסיפור ששמעתי, אני לא יודע עד כמה זה נכון. והמשחק הזה די עשו אותו, הוציאו אותו מהר מהר מהר, רק כדי שתוכלו לראות את הגרפיקה המטורפת הזאת, ללא ספק גרפיקה אחת המדהימות. למרות שהבחורה הזאת לא נראית משהו. לא מבחינה גרפית, היא פשוט לא נראית משהו. לא הייתי יוצא איתה. Is there something troubling you, father? We will talk in good time. For now, let's see what you've learned. Let's see what I've learned. טוב, בוא נמשיך עוד טיפה. נו, באמת? זה לא היה אמור להיות השלב הראשון, כאילו טוטוריאל? All right, I'll break your guard, don't worry. Open guard, press Y? I'm a Y. טוב. Okay, once an enemy is open, press X to damage them. Okay. אוז! בוא לפה, בוא. אל תלך. קדבום! זהו? אוקיי. Good work! Do it again, but this time strike me. Three times! Three times! אוז! אופה! Start again! מה? Three strikes or it doesn't count. נו, אבל אתה לא נותן לי 3 strikes. קיש, קש, קוש. מה? טק, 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 טק. הוא לא נותן לי. טוב, בואו נראה. קיש, הפ, הפ, נפתח אותו שוב, ו... כן, זה היה נכון? לא נראה לי. נפתח, ניתן, ניתן, נפתח, ניתן. זה היה מוזר, נתתי לו בסוף עם Y בכלל. From P3 deflects, אוקיי. זה עם A. הופ! מה אתה חושב? הופ! נוסה שוב. הופ! מה? אבל זה עובד. מה אתה רוצה? אאו. זה מה שאני אמור לעשות, לא כל כך הבנתי מה רוצה. Perfectly timed deflects, אוקיי. זה היה perfectly timed? אוקיי. אוקיי, עוד אחד. אוקיי, צריך שהוא ממש ממש קרוב. לא, זה היה מוקדם מדי. רגע. שיט, זה היה מאוחר מדי. זה היה טוב. לא? נו? תן. תן. אוקיי. קיז, קיז. איז, איז. הוא בכלל... אוקיי, הוא מסמן לי בצבע. מה אני אמור לעשות? זה מין הפך להיות משחק סיימון סייז. קדימה. כן? קצת מוזר מה שקורה פה. מה? מה? זה היה קצת מוזר, אבל בסדר, וגם אני מרגיש כאילו שזה היה אמור להיות השלב פחות או יותר הראשון, מין טוטוריאל כזה, אבל בסדר, שיהיה. Never rush to meet the world with it drawn. Always come open-handed first. Walk with me, son. I've heard rumors there is great unrest in Rome. Yes, these are dangerous times. אני מנחש שהוא יתגלה כבוגד בסוף. Could change everything. למה? כי ככה זה. הוא נראה כמו בוגד, והוא סומך עליו, אז הוא בוגד. I'm giving this to you as your grandfather. והוא יהרוג אותו בסוף עם הסכין הזה שהוא נתן לו. And comes to command men of your own.
כי הסתבר שהוא בכלל הרג את אבא שלו עם הסכין הזה. אני לא יודע, יכול להיות שאני מדבר שטויות, אבל רוב הסיכויים שזה הסיפור. ככה הוא השיג את הסכין מאבא שלו, על ידי זה שהוא בגד באבא שלו והרג אותו. ועכשיו השאלה, האם הוא יוכל לראות את מה שאבא שלו לא ראה? והתשובה היא כן. During a massive battle, these cowardly commanders abandoned him. Hello! זה לפחות הסיפור שהוא סיפר לו. When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged. אז בכלל, דמוקליס. The sword of Damocles. She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit. A ghostly, black-armored centurion. Who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him. וכך נוצר הסרט 300. To this day, many commanders carry a dagger with the image of Damocles on the scabbard. This dagger reminds them to always look after their men, or risk the black centurion returning from the dead, to avenge their selfish mistakes. יאללה. ואתה מספר לי את זה כי אני לא רומאי ולא ידעתי את זה. סקטמה! ברבריס! הלו, ברברים! וואלה? סיריוסלי? גיין בונוס דאמג' אפטר אקסקיוט. תן. אוז, אוז, אוז. אוז, אוז, אוז. הופ! היי! כך, כך, וזהו. היי, רציתי להרוג אותו. לא, לא. לא. אתם אומרים, דרכתי, לחצתי על הדבר הלא נכון. זהו, הרגת אותו? קדימה. בוא נמשיך! פתח את הדלת. נהגוס. או, לא, האישה הלא מי יודע מה מושכת. מתה. יחד עם עוד מישהי. לא! וופה! He's gone berserk. שלום. שלום. לי. תראה מה הם עשו. תראה. סליחה. זה לא נראה נעים בכלל. שלום. מה? זהו, מת? אהו. לא עשיתי את זה בזמן. הופ. הופ, כך ביתה, כך כזה, כך כזה, כך גם כזה, ואולי גם כזה, ותלך לישון. אה, שיט! למה אני נותן להם לפגוע בי? Avenge your family's murder. I shall avenge my family's murder. זה בריכה. מה הגענו בבריכה הזאת? מי יכול לשחות פה? אני לא יכול לשתות מזה אפילו, מרוב שזה... די, רומן! איפ, אוז, איפ, אוז, איפ. אוז, אגגגגגג. עוד מישהו? כן, טוב, זה בהחלט מתחיל לחזור על עצמו. גם כל האויבים נראים בדיוק אותו דבר. אבל בדיוק. What? New upgrades available. הנה הקולוסיאום.
Listen, they mean to kill us, Marius. We must get to the Senate House to save my people. אני לא מבין בשביל מה, אתה גם ככה בוגד. הופה, הוא חדש. שלום. לא, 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 זה היה טעות. לא, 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 לא. לא, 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 לא. טעות. שיט, רציתי לעשות עליו מיוחד. טוב, חבר'ה, בנימה אופטימית זו ובגרפיקה באמת מדהימה זו, בואו נשים אותו כאן, שיהיה יפה. אתה יכול לעלות על הספסל? לא, נעשה אותו ככה וניתן לו להסתכל לכאן. תראו איזה יופי של גרפיקה. נראה לי שאנחנו נסיים את זה. נחמד, Rise Son of Rome. לא, לא, בינתיים לא נפלתי. נראה כאילו שהוא קצת רפיטטיבי, חוזר על עצמו. כל הזמן אותה מכות בדיוק ואותו דבר, אבל אולי הסיפור הוא משתפר, אולי יש דברים שונים אחר כך, אני לא יודע, אני עוד אמשיך לשחק בזה ואנסה, ואולי, אולי החליט לעשות על זה גם ביקורת, אבל עשו על זה כבר כל כך הרבה ביקורות שאולי לא. נראה, אם יהיה לי משהו אחר להגיד על זה, אז אני אעשה, ובינתיים אני אגיד לכם, ביי ביי, ביי ביי.